הלכתי לבית ספר פרטי, זה מין חדר מודרני כזה, למדתי לימודי קודש ולימודי חול, ודרך אגב גם אחותי הלכה לבית ספר פרטי, לבית יעקב, זה אולי מעיד במשהו על מצבה הכלכלי של המשפחה, שהייתה משפחה עמידה, כי אחרת לא הייתה יכולה לקיים שני ילדים בבתי ספר פרטיים. כשיצאו להפסקה פה התלמידים, רעש הגיע עד ודאי עד השמיים. עכשיו אני שומע את רעש החצר. אוי, לחשוב שלא לא אהבתי ללכת לבית הספר. מי אוהב? חלמתי להיות רב. חלמתי להיות רב בישראל, כן. זה גם מה שציפו בבית, אימא בעיקר. אבל לא דיבר על זה הרבה, וגם אני ציפיתי. אבל זה עבר לי די מהר, די מהר. התחילו לעניין אותי נושאים אחרים, מלימודי חול, וחשבתי שזה מן הסתם לא יתקיים. בכיתה האחרונה שלמדתי בה היו כ-40 תלמידים. כמה חזרו?